about your mommy? Kiss me like I'm honey. I just wanna be with you tonight. Tell me, chica, love me. No puedo solo, papi. Papi, so sexy. Bésame. No.
זה קצת יותר בעייתי, בגלל זה אני אומר, זה שיטות שונות. נכון. אני לא יכול להסביר לאיתמר כלום, כי זה שיטות שונות. לא, הוא לא מבקש הסבר, הוא מבקש את הנקודות עניין. אה.
יאללה איתמר עכשיו. וואו מגניב, יאללה. איזה כיף זה, איזה המצאה אמרת, אחי. אני נועד.